ובחמישה עשר יום לחודש השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, וחגותם חג לאדוני שבעת ימים, והקרבתם עולה אישי ריח ניחוח לאדוני פרים בנבקר, 13 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים יהיו, ומנחתם סולת בלולב השמן 13 לפר האחד ל13 פרים, 12 לעיל האחד לשני האלים, ועיסרון, עיסרון לכבש האחד ל14 כבשים, ושעיר עיזים אחד חטאת מלבד, עולת תמיד מנחתך ונזכח, וביום השני פרים בנבקר, 12 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים, ומנחתם ונזכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, ושעיר עיזים אחד חטאת מלבד, עולת תמיד ומנחתך ונזכם, וביום השלישי פרים 12 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים, ומנחתם ונזכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד, עולת תמיד ומנחתך ונזכח, וביום הרביעי פרים 10 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים, מנחתם ונזכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, ושעיר עיזים אחד חטאת מלבד, עולת התמיד מנחתך ונזכח, וביום החמישי פרים 9 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים, ומנחתם ונזכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד, עולת התמיד ומנחתך ונזכח, וביום השישי פרים 8 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים, ומנחתם ונזכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד, עולת תמיד מנחתך ונסחיה, וביום השביעי פרים 7 אלים שניים כבשים בנשנה, 14 תמימים, ומנחתם ונזכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפטם, ושעיר חטאת אחד מלבד, עולת תמיד מנחתך ונזכח, ביום השמיני עצרת תהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם עולה אישי ריח ניחוח לאדוני פר אחד עיל אחד כבשים בנשנה, 7 תמימים, מנחתם ונזכם לפר לעיל ולכבשים במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד, עולת תמיד ומנחתך ונזכח, אלה תעשו לאדוני במועדכם, לבד מנדרכם ונדבותכם, לעולותכם ומנחותכם ונזככם ולשלמכם, ויאמר משה אל בני ישראל, ויאמר משה אל בני ישראל, ככל אשר ציווה אדוני את משה.